Happy Daylight Warriors, Zohar Pinchas, special reading for Pesach, verse 7:23. Amar Yosef, kol metav Mitzrayim hi eretz Ramses, v'ahi ara afrishu ledachala dilehon, l'raya ulemehach b'chol ha'inugin de'alma, v'chol Mitzra'e חשיבו לעינון דרען לדחלהון, כדחלהון עביד לאחי דירתון ההיא הרעה, ויסגדון לון מצראה, ויחשבון לון כדקה יאות, והיינו דכתיב כי תועבת מצרים כל רועי צון, מחשבין לון כדחלהון. Verse 7:24. אמר רבי יוסה, והתננן כמה דהתפרה קודשה בריחו מעינון דפלחה לעבודה זרה, הכי התפרה מעבודה זרה ממש, וכי יוסף עבד לאחוי עבודה זרה. אמר לה, לא עבד יוסף לאחוי עבודה זרה, אלא עבד לון לשלטאה על עבודה זרה דילהון, ולאכפיה עבודה זרה דילהון, תחות ידיהו, ולרדאה לון במקל. אמר יוסף, איש לתון אחי על עבודה זרה דילהון, כל שכן דיש לתון על גרמיהו, ובגין כך אותיב לון במיטב הרעה, ואשליט לון על כל הרעה. Verse 7:25. ועל דה אמרד איהו פסח, אמי, אלא דחלה דמצראה, ואלא הא דילהון הווה אמרה. אמר קודשא בריחו, מבעשור לחודש סיבו דחלה דילהון דמצראי, ותפסו לה ויהה אסור ותפיס בתפיסה דילחון, יומה חד וטרן וגימל, וביומה דלת אפיקו לה לדינה, והתכנשו עלה. Verse 7:26. ובשעתה דמצראי, הבו שמעין קל דחלה דילהון, דתפיס בתפיסה דישראל, ולה יחלין לשזבה לה, הבו בחן והבה קשיה עליהו, כאילו גרמיהו התעקידו לקטלה. אמר קודשא בריחו, יהיה תפיס ברשותייכו, יומה בתר יומה, ארבעה יומין, בגין דיחמון יתה תפיס, וביומה דלת אפיקו לה לקטלה, ויחמון לה מצראי הך אתון עבדין בדינה, ודה קשיה להו מן כל מחתשה דעבד לון קודשא בריחו, אינון דינין דיעבדון בדח להון. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.